אני רוצה לחשוב אתכם לסיטואציה הבאה. יש לנו כאן בעבודה שעשינו מספר תמונות, אתם רואים כאן את הדפים עצמם, ובואו ניקח את שלושת הדפים הראשונים, מ-1 ועד עמוד 5 כפרק א', ומעמוד 6-7 מתחיל פרק ב'. אני שמתי כאן כל מיני תמונות ככה שיכולים לשמש לנו כדוגמה לנושא מסוים שכתוב שם. אז בואו נראה את הבעיה שאני רוצה להעלות כאן. יש לנו כאן את המספרים עצמם שמשויכים לתמונות. כשאני בא לדף מספר 2, הייתי רוצה באמת נניח לקחת את המספר 1 הזה, נעשה לו קופי, edit copy, נבוא לכאן, לדף הזה כאן, ונעשה לו הדבקה, edit paste, וכן הלאה. ואחר כך, אז זה נחמד מאוד. אבל מה קורה שאנחנו באים לעמוד מספר כאן? ועוד פעם, מתחיל כאן להעתיק מהדף ההוא, להעתיק מהדף ההוא, אני גם יותר מזה. השלושת אלה, מבחינתי, מביא פרק 1, 1, 2, 3, למעשה עד עמוד 5. מעמוד 6 אני מתחיל נושא חדש. וגם אני צריך את המספרים 1, 2, 3. תחשבו אפילו גם על עבודה שיש לכם כל מיני רכיבי גרפיקה, נניח אם יש לכם איזה פרויקט עם מוצרי אינסטלציה, ואתם חוזרים על אותם מוצרים עוד פעם ועוד פעם, בכל מיני מקומות, או סתם גרפיקה שמשרתת את כל הספר, והרעיון שלי לקחת אתכם לכיוון של ספרייה, ספרייה של אובייקטים, שאני יכול לראות אותה כל הזמן, שתלווה אותי בתוך מהלך העבודה עצמה, ותמיד אני אוכל לייבא אליה וממנה את הרכיבים עצמם. איך עושים זאת? הלאה, בוא נחזור לדף מספר 1. וכאן אני רוצה לייצר לנו את ה-library. נלך למילה פייל, קובץ חדש, אבל יש לי כאן, מעבר לדוקמנט ובוק, גם יש את ה-library, את הספרייה. אני אקרא לה numbers, לספרייה עצמה. הנה כאן, אני שם אותה לדסטופ ואני שומר. אז כרגע הנה ספרייה שלנו, ואתם יכולים לראות שהספרייה כרגע ריקה, רק בנינו אותה. אנחנו יכולים לקחת רכיב רכיב, המלצה גם שאתם מכניסים רכיב מסוים, בעזרת Ctrl-G תהפכו אותו לקבוצה אחת, ככה שבאמת לא ייווצר את מה שלפני דקה הדגמתי, שהאחד יתפרק לי, אז אני שם אותו כאן כאובייקט ראשון. אחר כך אני מספר אותם גם, בואו נעשה את זה גם באלה הבאים, Ctrl-G, ואני ממקה גם אותו, וכן הלאה וכן הלאה. בשלב הזה לקחנו ומקמנו את שלושת הרכיבים, מומלץ כמובן לתת לו גם את השם הרלוונטי, ניתן פה דאבל קליק ונקרא להם בשמם, כרגע זה ניתן לראות, אבל לפעמים באמת השם זה מה שיעשה לכם כאן את הזיהוי הקל. וזהו, שימו לב, כרגע שאני עובר בין הדפים, אותה הספרייה שיצרתי היא כל הזמן מולי. ואם מאחל מדף 6-7 אני רוצה להשתמש ברכיבים האלה, כל מה שאתם צריכים לעשות פשוט לקחת ולקרוא למקום שאתם רוצים לשים אותו. והנה כאן 1 והנה כאן 2. ואנחנו יכולים ככה ללכת ולטייל בין הדפים, ואתם רואים שהספרייה זמינה כל הזמן. שימו כאן את כל הרכיבים, את הלוגוים שלכם, את כל אותם רכיבים. אך הספרייה הזאת תשרת אתכם לא רק בעבודה הזאת. בכלל, באופן קבוע, יש לכם ספריות שאתם יכולים בכל עבודה ועבודה לפתוח אותם, ולייצר, להשתמש בהם בצורה קלה. ההתייחסות של ה-InDesign בכלל אל הקובץ הזה בצורה, רואים כאן, אפשר לראות אותו בחלק הזה למטה, של ה-Numbers, ואנחנו יכולים ממש כמעט להתייחס אליו כמו אל קובץ לכל דבר שהוא פתוח לנו, העניין הוא שהוא פתוח ברקע. ואם אני סוגר אותו, ומחר בעבודה חדשה אני ארצה אותו מחדש, אז יש לנו אותו כאן עוד פעם. פייל ו-open, הפעם לא ניו כי הוא כבר קיים. והנה כאן הנאמבר שלנו, זה עוד ספרייה הקודמת שיצרתי. פתחתי, וקדימה. תוכלו להשתמש בו גם בעבודות אחרות, עם כל אותם לוגויים, בכל אותם דברים שבאמת משרתים אתכם בעבודה עצמה. אופציה באמת חשובה ומאוד שימושית.